Amen.
ולא אמרנו עבדנו, נעשו מאוד בחד
הסכסוך עם הנמנוחות, עזבו אותנו להנחות, עשו גדר גדר, תומתו משווה חומה, קמים בפרק עין, ראו להצלחה, אפסו, שתנו בארבעה פינות, תרופה, לא מצאנו, שלמנו אליך בראש פעם, ושם אל בעת סליחתנו, אל מלך יושב על כיסא רחמים, ותהל וחסידות, ולמרות אלו מעביר ראשון ראשון, הרבה בכלל לחטאים ושליחה לפושים, עוזן ספור כול כול פסר רוח, לא קרה להם תומל, שאלה למה נותנו על שם, ותהנו,
Yes, no, yeah, I was talking about you, or you, or something. Yeah, no, babe. Sad, no, she had, no, no, yeah, no, I don't know. That, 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 that. Well, I didn't want to, I didn't, so, that, no, you saw, no. I said, you go, oh, who's gonna go, go, we, I'm a soul, the way, we, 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 we. Oh, God, it, it, oh, we, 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 we. We, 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 we. Yeah, did I, can, and so, wow. Yeah, we, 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 we. Oh, hey, no, no, hey. And we saw, no, we, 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 we. Now, to a long way, no, so, I don't check me, no. I want him to go, no, oh, hey, me, no, no. Tara, the bottom, oh, no, I don't know, I don't know. After the wind, I'm going, no, shall we get a head off? Say, they can sort of, I want, no. But they know, shall we, they know, we are not, you know. That's your friend, oh, my friend, oh, you. Hey, we don't do this, they came with us, no. Our hotel and up, no. Adonai Melech, Uba
ינו יצורים עלי ארצות, אדוני מערב, ועת יקפץ נפוצים מארבע תפוצות, אדוני מערב, לעולם ועד. אני לא מרחם על אוכי, אני לא רב ונזכר, אני סומך נפי, אני לא כופר דעת.
nele. Israel,
בקושל ישראל אמן. אה, יוזר משמך. בקושל ישראל אמן. אמך. חסה למען שמח. חסה למען הגידה. חסה למען בריתה. חסה למען גדה. חסה למען דעתה. חסה למען גדה. חסה למען יהודה. חסה למען זירה. חסה למען חסדה. חסה למען גבוהה. עשה למען ישרח, עשה למען תורה, עשה למען לימודה, עשה למען תורה, עשה למען יצחק, עשה למען שדה, עשה למען ימוזק, עשה למען פרח, עשה למען צדקתה, עשה למען קדושתה, עשה למען רחמנותה, עשה למען שכינתה, עשה למען תורתה, עשה למען אברהם יצחק יעקב, עשה למען משה ואהרן, עשה למען יוסף דוד ושלמה, עשה למען ירושלים, שילה הקדוש, עשה למען ציון משכן כבודה, עשה למען אחותה ביתה, עשה למען שמרות חיילך, עשה למען ישראל העני, עשה למען ישראל הדלים, עשה למען ישראל כבוד חשובים, עשה למען יתומים ואלמנות, עשה למען ירושלים, עשה למען גמולי חלב, עשה למען שלא משאלות ליבי, לבי אתה גודלתי, בדי
פעמים כי אתה לא יצטר ועל תבאנו תעני תורם מקצר אשר פשב לך מודה ומתעלה Thank you.
Israel,
כוחי מקושי כתוב, אלוהי נאו תכף זולל כוחי. Thank you.
Yet, Tanoya, Vikra, Lamar, Nai, Minas, Mayor Ham,
כדי אשר יאמר היום על הנערים. ויקרם אותך מוני אל יברם שניתן שמיים היובר ותבטין אבותיים, כי יד אשר תדעי לברתם, לא עודות המניחה יתיתם, כי יברך ומתחיל ומחל בעלבם. דחם כשומע השמיים וכל אשר עוד הים וירת לצלחם. שרוהם וכתבר חוזרך את כולם, ויעל את הלוי לדמתם. ויקולת שוברהם הידע רב ומום, יד אשר ידע מברשבם, ושבר מברשב לדותום. עד ערך מסבר, כונה לבדה דונם זרקום. ולארון תמונים, דבון לבדר סבים, נירתון, מיד לפנח לרחם, ותמותן שוב רחמים עלינו, תשכום לנו ולתור, שנתתבין, בין עולם פרם, ולאו שלום כאילו פרום, תבור ומנחם לכם, ותנגי, ותפל בירתור, לא תמונה לבורם, כזרות, תשור ורצו לכם לרזור, ותשובה לשלמה, ותוצר מפעלה, מפועל לפיד ותעדיכם אלו, ותוב, ותמונה מימם, ריבונו שלום, כמו שתובע שלום, אגידו יתם,